נעים מאוד, מה מביא אותך אלינו? השקעות ב... מוכרת. כן, עשינו זום. נכון, התייעצת איתי בזום, נכון, וואי, איזה כיף. היה בסדר? כן. כן? אוקיי, כיף שהגעת. תודה. יפה, מה את מתעניינת? בעיקר בהשקעות. אהלן, איך השם? דין. דין, אוקיי, מה מביא אותך אלינו? השקעות בארצות הברית. כן, מה אתה מתעניין? אני עכשיו משקיע בנכסים במילווקי. יפה, יש לנו שם נכסים. התחלתי קורס לפני 5 חודשים של פרויקט X. איך הולך? ביצעתי כבר 2 עסקאות. מדהים. בסדר. איזה יופי. מה, איזה נכסים יש לך במילווקי? אחד סינגל פמילי, אחד דופלקס, שנסגר ממש לאחרונה, לפני כמה ימים. הולך טוב? איך המספרים? טובים. מקווים, גיוס משקיעים. מתי התחלת? התחלתי לפני 4 חודשים. וואו, טרי. ומתקדמים. מה אתה מצפה ללמוד היום? מהמקצוענים ביותר, ללמוד פשוט ולהקשיב וליישם. מעולה, יאללה אחי, ברוך הבא. אקס, מה נשמע? מה קורה? משקיע שלנו, יפה. מה? איזה כיף לראות אותך. כן, סוף סוף, פייס טו פייס, אה? ללמוד ככה קצת עוד. נעשה עוד השקעות ביחד. נעשה עוד השקעות, מעולה. משקיע ותיק שלנו, בוא נעשה תמונה. יפה מאוד, איזה כיף שאתה פה. יאללה, דבר ככה קצת יפה, אז מה מביא אותך אלינו? ללמוד? יפה, אז יהיה לך היום המון ללמוד. נתחיל? אין סוף הרצאות. אלכס מהזומים, המפורסם. יפה. אז מה מביא אותך היום אלינו? מרצה מעולים, אירוע מאורגן, מה עוד צריך? יפה, ואוכל, כמובן, לאכול. כן. וללמוד ולשמוע. תמיד. דניאל, אוקיי, יפה. מה מביא אותך אלינו? בגדול משקיע נדל"ן מתחיל בארצות הברית. מה באמת ללמוד? כמה זמן אתה אצלנו בפורום? האמת שלי די חדש. חדש מאוד בתחום, כן, אמרתי נבוא לפה. נסלח לך, העיקר שאתה בפנים. אני אהיה בפנים, אני בטוח. יפה, איפה אתה מצפה להשקיע? בינתיים אוהיו, אבל בוא נראה לאן, אתה יודע, יש כל מיני שווקים אחרים, להכיר מקומות, לראות, לשמוע אנשים שעבדו בכל מיני אזורים מסוימים, אולי יכולים לתת טיפים. בטוח. היום יהיה לך איזה 20 הרצאות, תוכל ללמוד עד אינסוף. יאללה אחי. תודה רבה. שלום, מה נשמע? בסדר. איך השם? לינה. מה מביא אותך אלינו? כמה זמן את בפורום? התחלתי את אול סיילינג. אול סיילינג, מעולה. בעצמי בינתיים. כן, אצלנו אול סיילינג? לא, לבד בינתיים. אוקיי, תגיעי אלינו בסוף. מאיר ונעמי, משקיעים שלנו, איזה כיף שאתם פה איתנו. אני ליאור? כן, אני ליאור. בשר ודם. אני מזהה מהתעודת זהות. איזה כיף שאתם פה, שעשיתם את זה, שהצלחתם. ממש ברגע האחרון, דקה 90. יפה. עכשיו אני רואה אותך, אני ראיתי את הפרצוף שלך רק בפייסבוק. כן, בזומים, בתמונות, עניינים, זהו, עכשיו אני פה זה. נעים להכיר. כן, אקספו ראשון שלך? כן. טוב, מתחילים איפשהו. כן. כן, שלנו כבר החמישי, איזה כיף שאתה פה איתנו. יפה, מה באת ללמוד? משהו ספציפי, אופן כללי? לא, אני עכשיו מתחיל עם הרנטלים. כן. באתי לשמוע. איזה אזור, איפה אתה עובד? אני עוקב אחרי טל לוי. ברוצ'סטר. ברוצ'סטר? אתה רוצה לעבוד שם? אוקיי. מעולה. יפה, אוקיי. נעים מאוד. איך השם? לב. יפה. כנס ראשון? ראשון. כן, יפה. מה עשית כבר? אמור ללמוד. כן? מה, איזה אזור מעניין אותך? כרגע אין משהו ספציפי. באופן כללי? כן. יפה. עוד לא התחלת להשקיע? לא בארצות הברית. כן, והתחלת ככה ללמוד את הנושא? נכון. יפה. מה הציפיות שלך היום? ללמוד, להכיר יותר כמה שאפשר. ולראות איך מתקדמים הלאה, בזמן הקרוב. יפה, ואתם פה ביחד? כן. יפה. מגיעים לשמוע, ללמוד. כמה זמן אתם בפורום? שנה וחצי. כל הכבוד, יש ותק, יש פזם. יש. אנשים אומרים לי פה חדשים, אמרתי טוב. בסדר, יפה, כל הכבוד. טוב, מעולה. אוקיי, מקווה שישתחרר פה קצת הלחץ. יפה. עמית, מה נשמע? מה קורה? ברוך הבא. ואיפה לך פה? מה? תעשה לנו תמונה עם המרצה, עמית אשת. עם המארח, ליאור גדול. יפה, אתה מוכן? כן. יפה, מוכן ומזומן. כל ההרצאה מוכנה. שואו. יפה מאוד. רוצים לשמוע לאן השוק הולך ומה הולך להיות בשנים הקרובות.
מעולה, מעולה, מעולה. חכים להרצאה. אהלן, אהלן. איך בינתיים? מצוין, אחלה. כן, מבסוט? כן, מאוד מעניין. כן? יפה, יפה מאוד. אוקיי, מה למדת בינתיים? וואה, תפסת אותי אוף גארד. נתקלתי אותך, יש מבחן בסוף. אהבתי קודם כל את כל העניינים של השווקים, מה כדאי, מה להסתכל, מה זה. האנשים, חבר'ה טובים, זה כיף לראות שזה שום דבר, nothing shady וזה, אחלה אנשים וכיף לראות. אנשים שבאים עם רצון טוב. אני לא מהתחום, אני מהייטק, אני מתחיל, אז אני כזה, כיף לראות. סופר מרשים. תודה, ראשון כל המרצה שלנו, יניר. אהלן, אהלן. נהנית איך ההרצאה? וואי, מדהים, מדהים, היה כיף, היה כיף להרצות. היה כיף לשמוע את ההרצאות, ובכלל כיף להיות פה כי יש פה אווירה טובה. מעולה, מעולה. זה נהדר, כל הכבוד. אנחנו נפגשים כל שנה. לגמרי, לגמרי. יפה, איזה כיף בכנס שלנו. נראה פה את אבי. אהלן, איך בינתיים? הכנס נהדר, המון המון מרצים נפלאים, המון ידע שגם באוניברסיטאות הכי טובות לא תמצאו. אם אבי אומר, הוא יודע. ועוד, יש לנו את החלק המאוד מאוד מעניין, איפה להשקיע בשלוש שנים הבאות. קח קצת אלום 365. אלום 365 זה בעצם חברת הייטק שבאה לייצר באמצעות הטכנולוגיה המון אוטומציה בניהול הנכס, ועל ידי כך בעצם בסופו של דבר להוריד את עלויות הניהול בעד 50% עבור המשקיעים. אנחנו משתמשים באלגוריתמים, בבינה מלאכותית, יש לנו אפליקציה מאוד מאוד ידידותית, ועל ידי זה בסופו של דבר אנחנו יודעים לייצר המון המון ערך גם לדייר וגם למשקיע, ולחסוך לו כסף בשורה התחתונה. תמונה, תמונה. אנחנו נכנסים עכשיו לגובה הריות. יש פה הרבה אנשים רעבים, לקח להם חיכו עד שבע לאכול, בואו נראה מה קורה. אוקיי, נכנסים לגובה הריות. בואו נראה אם החבר'ה הרעבים השאירו אוכל. שלום, שלום, נהנים בינתיים? מצוין. כן? יש עניין? לומדים? יפה מאוד. אוקיי, נהנים מהאוכל? מעניין מאוד, כן. ממש טעים. תודה. שלום, איך קוראים לך? יובל. אהלן, נהנה? אני מאוד נהנה. כן? מעניין? אני ממש חושב שמעניין. מה למדת בינתיים? את האמת שקצת העלינו מוטיבציה. אני פה עם השותף, אנחנו חושבים שזה באמת ככה מעורר אותנו לעשייה. ולומדים דברים ספציפיים גם לגבי אנשים, שומעים על כל מיני מקומות חדשים. זה ממש נחמד לנו. אהלן, אהלן. נהנים מהכנס? כן, מעניין? מאוד. כן, לומדים? טעים? מאוד. כן? מה בינתיים עניין אתכם, אחי? הביקה. בגוד. מה נשמע? מה קורה? מה נשמע? איזה כיף שאת פה. זה זיהיתי. איך, מעניין? נהנה? נחמד מאוד. כן? לפגוש אותו פתאום אחרי תקופה ארוכה. כן, בזומים, עשינו זומים ביחד. הרבה לפני שהתחלתי. מיס, כן. כן, כן. כן, כן. ועכשיו לפגוש את גל, ואותך. נכון, לראות את כולם מאמריקה. איזה כיף, וגם אותך. נכון, אותך. עשינו ביחד זומים ודיברנו. איזה כיף. זהו, לומדת, מעניין? לומדת. אני יצאתי לעצמאות לפני 10 ימים. מדהים, כן. ראיתם, חברים? יצא לעצמאות. יותר מזה, זה החלום של כולם. כן, ואני דוקטור לביוטכנולוגיה עם ניסיון של יותר מעשור בתחום מחקרים בסרטן והכל, ופשוט עזבתי הכל. וואו, וואו, כל הכבוד, כל הכבוד. יפה. מי יש לנו פה? מנדי, אהלן מנדי. מה, איך אתה נהנה בינתיים? חבל הזמן, חבל הזמן. כן, מה, לומד? מיינדסט. הנה, מי בא איתך? כן? מתביישת, בואי. כן, עוד, הבנתי, אוקיי, אחי, אוקיי, לא אמרתי שום דבר. סבבה. יפה, מה, אתם משקיעים כבר? אני, כן, בבאפלו. בבאפלו, יפה. עד רוצ'סטר. כן.
איך הגעתם דווקא לשם? עברנו עליות וירידות. חברים של אבא וכל מיני, ובעזרת השם רוצים להתרחב ככה, כן? כן, איפה? אולי, אתה יודע, יש לנו כבר שם חברת ניהול שעובדת, אז או שם, או אולי גם רוצ'סטר. כן. נלמד קצת מיטל לוי, התותח. ישבנו ביחד במסעדה ברוצ'סטר דווקא. כן, דיברתם? וואו. הוא ניסה לחלץ אותי מהבעיה שהייתה לי. כן, מה איזה בעיה? הניהול. כן. מה זה הניהול? זה היזם שדרכו קנינו. ניהול בעייתי? ישראלי. זה... לא יודע אם למישהו היה כזה סיפור. כן. התמכר כנראה לאימורים, קזינו. אוקיי. והתחיל לגעת בכסף שלו, אתה מבין? לא משלם, לא מיסים, לא... לא מיסים, סיטי טקס, קאונטי טקס, היה לי חוב מים גדול מאוד. כן. שיפץ רק חצי מהבית. ונחלצנו, ברוך השם, בית מושכר היום, $1,050. הולך לנכס הבא, בעזרת השם. שמח שחבר'ה שלנו בפורום באמת עזרו לך. כמעט, כמעט... אני רואה שאני לא מאחר מהמצאה. אכלתי אותו $5,000. באמת? יפה. ניסו לעשות עליי הול סיילינג, לא שנקרא. וואו, וואו, וואו. יפה. וואו, גלעד! קורא פה את גלעד, שמרצה אצלנו על? על נדלן מסחרי. יפה מאוד, בוא תספר לנו קצת. מה אנחנו הולכים לצפות? אנחנו הולכים לדבר על בעצם ההבדלים בין מולטי פמילי, שזה גם נחשב נדלן מסחרי, אבל בין ריטייל, שזה בעצם מרכזים מסחריים. ואנחנו הולכים לראות את ה... אני הולך לדבר בעצם על היתרונות. היתרונות המיוחדים של נדלן מסחרי שבעצם מרכזים מסחריים ועל כל מיני ואיך בוחרים סוחרים ובעצם מה צריך לבדוק בעסקה של נדלן מסחרי. Okay. יהיה מעניין מהבחינה הזאת. יפה, יפה, יפה. לא ללכת, גלעד פה עולה איתנו להרצאה. שלום, אפשר להפריע רגע בין ביס לביס? הלן, מה נשמע? כל נכה? ניר. ניר? כן. אתה משקיע כבר? לא. לא? אבל בדרך, לא, בדרך לשם, חכה? כן, חכה. אז מה, מה אתה בכיוון? איזה מדינה מעניין אותך? פיטסבורג בפנסילבניה. כן, איך הגעת לשם? אני עושה עכשיו Project X, בטח מכיר, התחלנו כן, לפני בטח. חודשיים. כן, הולך סבבה, התמקדנו שם בפיטסבורג, בינתיים מחפשים עסקאות. אוקיי. רצים עם זה ומחכים, אתה יודע, לקחוס בחכה. איזה סוג עסקאות בינתיים? אנחנו לא, זה יכול להיות פליפ, זה יכול להיות רנטל, אנחנו זורמים לתפוס עסקה טובה. כן. איזה כיף, טוב, כיף, כיף שאתה פה איתנו. תודה רבה. שלום. היי, מה קורה? כן, פנים מפורסמות בפייסבוק. מפורסמות, בקטנה כזה. כן, איזה כיף שאת פה. תשמע, איזה כיף שהזמנתם. וואלה, האמת שהכבוד הוא שלי. כבוד, בוא תפריק לנו קצת. הרצאות פצצה, מרצים, כן, מהשורה הראשונה. יש לנו גם את אסף. יש לנו את אסף, האגדה. מה קורה? אנחנו ביחד. באמת עם החיוך, החיוך המנצח. אסף, מה שמטריד אותי, אתה לא אוכל כלום. אכלתי, אכלתי. אתה לא שוחה, לא מתאמין. אסף, אתה חייב לקחת את עצמך בעדיין. נכון, אני כבר זהו, כאילו. אתה חייב לאכול משהו. תשמע, הוא נראה כאילו, הוא נותן בראש, הוא נתן פה גם פיצ'ים, עשה תמונות, עשה עניינים. עוד נתן לנו הרצאה שלו. אופה, תשמע, בסוף בשביל זה כולם הגיעו. ברור. אז קודם כל גם שפה ענק לך. את רואה, אחרי שהוא מסיים, פתאום ריק. באמת, עכשיו ליאור, שפו ענק לך, באת עם המנטליות של חול, הרמת פה את האווירה. שלא ירסו אותי. אנשים זה, באמת, תן בראש. שלא ירסו לי את המנטליות. כיף גדול על הפורים, אני בואו לעשות תמונה. שיהיה. אתה מביא לי כאפה על החליפה. לא, חליפה מושלם. יאללה. וואללה, איזה יופי, איזה יופי. אנחנו כבר חוזרים לאולם. יס. יפה. תודה, תודה שבאת. הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, אחד האחי. נו, נהנה בינתיים. מתרגש? עוד מעט אתה עולה. תרגש קצת, קודם כל דיברת מדהים. תודה, תודה. דיברת מדהים. תודה. קטן עליך, אחי. קודם כל כנס מדהים, אני כאילו בהלם מכמות האנשים. כמות האנשים, אני מחזיק את המיקרופון שלי. כמות האנשים שבאו לפה זה מטורף. ב-4:30 לדעתי, היו איזה 150 איש בחוץ. וואו, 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 מה היה שם בחוץ? ואנשים מתעניינים, ואנשים רוצים לדעת. וזה כיף לראות שיש דבר כזה בישראל. אנחנו באנו ישר מארצות הברית. אני וליאור, היינו פה כבר בשתיים לארגן את ה... כן, אנחנו באים מוקדם. כן, אפשר לראות את ליאור העניפה. לא ראיתם את ליאור לפני כמה שעות עם מכנס קצר וטישר. באתי אוסטין סטייל. אבל חבר'ה, תסתכלו אחורה, זה מדהים. נגמר האוכל, אבל... זהו, חיסלו את הכל.
אבל כיף. נמרים רעבים בתוך הרצאה, אתה משחרר אותם, עוד מעט אוכלים את הדיקטים של השולחנות. אני הייתי אחד מהנמרים הרעבים. אבל באמת כיף לראות. יאללה, יש לנו עוד כמה זמן. יאללה, עולים.